וחי שנה שנייה. עמוד צדיק ב', ראשי תיבות, י"ג, הכובש כבשים. אסור משום במשך דם, וגם יש בזה איסור מעבד. ולכן כל דבר שיגידים לעשות ממנו כבשים, כגון קישואים, חמוץ וכיוצא, אסור למלוח ולהניח לפניו, אף על פי שהוא רוצה לאוכלם באותה סעודה. אבל מטבל מן החתיכות אחת אחת ואוכל ביד, ולא יטבל שתיים או יותר והניח לפניו. ולא דווקא הדבר שיגיד לעשות ממנו כבשים, הוא זה אסור, אלא כל דבר שהמלח מועיל לשנות טבעו להפיג לחליפותו כגון צנון ובצל ושום וכיוצא לדברים החריפים או למתק חמיצותו, גם כן אסור למלוח ולהניח לפניו אלא מטבל אחד אחד ואוכל מיד ונזכר בפסוקים. ראית פעם? רגילים לכבוש אדם. לא, זה מה שאני אמרתי לך, הוא מתכוון על מלפפונים. מה זה חייב? זה המלפפון. כמה זה קישור? נכון. לא, קישור זה קישור. מה? קישור זה קישור. המרוקאים שואלים אחרי כמה... קושים קישור? כן. לא, יש לך קישורים, הקישורים פה זה מלפפונים. ומה זה חייב? בערבית. כן. מלפון? מלפון, חייב. איך אמרת בשביל המרוקאים שלך? הוא שאל שחל מטיסה או שחל בחייב? חייב זה מלפון. ומה זה קישור? אומר לך שהקישורים של רשום שם, אז זה מלפון. מרן, זמן שם תפה לאף. מרן אומר, אסור למלוח חתיכות צנון, 4 או 5 ביחד, מפני שנראה ככובש כבשים. והכובש אסור, מפני שהוא כמבשל, אלא מטבל כל אחת לבדה ואוכלה. אבל ביצים מותר למולחן. לגבי לכבוש כבשים בשבת, כובש אסור. למה לכבוש אסור? יש בזה שני דברים. או משום שכבוש כמבושל, או בגלל שאתה כמו מעבד אותם. אמנם, הגמרא אומרת, הגמרא מביאה מחלוקת במסכת שבת, אם יש מעבד באוכלים או שאין מעבד באוכלים. ומה זה מעבד? מעבד, אם מעבדים את האורות, אם רוצים לקיים את האורות, כל דבר שאתה רוצה לקיים אותו להרבה זמן, אז אתה מולח אותו, ואז מחמת המלח, אז זה מתקיים להרבה זמן. כמו שרוצים לעשות בשר מלוח, היו מולחים אותו, שמים לו הרבה מלח, ואז אתה יכול להשאיר אותו הרבה זמן, גם אם זה בחוץ, גם אם זה לא במקפיא. הוא שומר על עצמו, מחמת המלח שלו. אז גם המעבד בעורות, זה מה שהם עושים במלאכת המשכן. אם רוצים לעבד את העורות האלים, האדמים, את העורות החשים, אז יהיו שמים הרבה מלח, כמות גדולה של מלח, משאיר לעבד את העורות. אז זה אב מלאכה בשבת. השאלה האם באוכל יש מישהו מעבד, או שאין מעבד באוכלים. אז יש בזה מחלוקת ראשונים. אם יש מעבד באוכלים או שאין מעבד באוכלים, וההלכה היא שאין מעבד באוכלים. אבל גם מי שסובר שיש מעבד באוכלים, אז זה בתנאי שאתה באמת תעשה עיבוד באוכל. אבל אם אתה לא מעבד, אלא כמו למשל בן אדם שיש לפניו כמה חתיכות מלפפון והוא רוצה לפזר עליהם מלח ולאכול, כאן
גם מי שיסבור שיש מעבד באוכלים, אין בזה מישהו מעבד. כי אני לא חיכיתי עד שהאוכל יתעבד. אני לא משהה את המלפפונים עם המלח שלהם. הוא רוצה למלוח ומיד לאכול. אז כאן האיסור הוא לא בגלל שאתה מעבד. גם מי שיאמר שיש מעבד. ומפני שנראה ככובש כבשים בשבת. אתה נראה כאילו אתה כובש. ולכבוש אסור ככובש, כבוש, הרי הוא כמבושל. למה אני לא אגיד נראה כמעבד? כי למה אין לזה מישהו מעבד? לא, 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 לא כעבד, אנחנו לא אומרים כובש. אין, כן מעבד באוכלים. לא, אתה אמרת, הוא נראה ככובש. הוא לא כובש, הוא נראה ככובש. גם נגיד נראה כמעבד. ונראה כמעבד, אני לא יודע אם שייך להגיד נראה כמעבד, כי מעבד זה הפעולה בפועל, שאתה תשאיר את זה הרבה זמן, ואז יהיה מעבד. גם כובש, מה זה כובש? אני שם את זה. הוא שם מלח. אין הבדל, גם נכון מה שאומר. השאלה איפה זה עוצר, כי אתה עושה סלט. סלט, זה מדוע. ובשבת, ואתה מקבל אותו. לא, סלט זה דן. איך נראה על סלט? תכף נראה על סלט. יש הבדל? איפה? לא, אני עושה שדגים, יש אנשים שאוכלים דג נע, הם מטבלים אותו במלח וכל מיני תבלינים, אז זה מסדר לך בישול שלו. וככה מגישים אותו. אני הייתי אומר שזה דומה לכבישה של ירקון. כן, כי אם זה דבר... זה יעשו, זה יעשו. זה יעשו, נכון? הם ממש נהיה כמנה. יש הבדל מכבישה לאלמוד? לא יודע. אנחנו חותכים את זה דג בכוונה, פוזים את זה מלח ולימון, ועוד כל מיני. מעדן, עם יין לבן? וואו, כשלמי. לא, אנחנו לא בגלל שעכשיו תשבי. סנירוש? כן, ברוך. סנירוש? כן, ברוך. אלן. רבי ברוך. קח אותו איתך. מתי אתה רואה? איך? מתי אתה רוצה? תגיד לי, מה? שמה רבי? אני רואה, זה כיוון שאין מניחים אותו כלל להזיע, אלא שופכים שם חומץ ומילים אחרים, לא דם אלא עיבוד. טוב, אז זה גם כן כובש. לא, זה מה שאני קורא. בהבדל בעיבוד זה כובש הזה, אין אף, לא? שאלה מבחינתם גם לימון ומלח זה היינו. הרבם כתב שאסור, מפני שנראה כי כובש כבשים. רש"י אמר שעל ידי המלח מתקשים, והב לתיקון ודם אלה מעבד. זה שני הטעמים שאמרנו. טוב, אנחנו נחשב על נפקמינה. יש נפקמינה, צריך לחשב את זה. נחשב על זה. בכל אופן... מה התשובה לגבי? שמר יש שם נחשב. לא, זה לא אני מבקש נפקמינה, אני אחשב על זה. בכל אופן, הכובש כבשים אסור משום מבשל. וגם יש בזה איסור מעבד. מרן משולחן ערוך לא כתב את המעבד. מרן אמר, מפני שנראה ככובש כבשים. למלוח כמה חתיכות ביחד, נראה כאילו אתה כובש כבשים. ולכן כל דבר שרגילים לעשות ממנו כבשים, כמו המלפפונים האלו, אסור למלוח ולהניח לפניו, אף על פי שרוצה לאוכלם באותה סעודה. אתה רוצה לאכול עכשיו, באותה סעודה, אתה רוצה לאכול מלפפונים חיים כשהם חתוכים, אז אתה רוצה לפרוס מלפפונים ולמלוח אותם, אסור לעשות את זה בשבת, מפני שנראה ככובש כבשים. כאילו שאתה תאכל את זה מיד. אני לוקח עגבנייה לאכול, חותך אותם. גם עגבנייה מערבב אותם ביחד. ביחד. שאלה, אם העגבנייה תציל על המלפפון, לא? נראה בהמשך. יפה. לא משנה, אבל זה רק מלפפון לבד עם בצל. עם בצל דרך לכבוש, לא? כן. גם אסור. גם עגבנייה דרך לכבוש, לא? לא, עגבנייה זה מה פתאום. עגבנייה זה מה פתאום. זהו, נגמר. מה פתאום? זה עגבנייה. עגבניות ירוקות יש. ירוקות. עגבניות אדומות מי כובש. כן, לא. אל תגיד, למה לא? כובשים או לא כובשים? כובשים? לא כובשים. בדרך כלל לא כובשים. שדע משוכנע לא יוזר. מה אחת תביא לנו עגבניה שכבשו אותה? אז כל הסלטים, ככה הצנון וכל ה... עוד דקה אני יכול להביא לך. חזור וגאה... עוד דקה אני יכול להביא לך. לא, אבל זה טוב שעשית יום אחד. לא, אבל אתה עושה את זה באותו יום. התאמוס. מה עושים כשעושים באותו יום? תכף נראה. את הפתרון לזה תכף נראה. נכון? אתה שואל טוב. מה עושים אם אדם רוצה לחתוך עלי חסה ולפזר עלי מלח, לימון ולהגיש... אבל בחסה גם חסה לא כובשים. מה? קרוב אולי כן כובשים, אבל חסה לא כובשים. אין עלי חסה כבושים? לא.
קרוב יש. קרוב יש, אבל אתה לא, אבל אני לא יודע. למרות שזו אותה משפחה, חסה לא כובשים, כן. אם לא כובשים, אז אין ועדת בעיה. לא קרובים. קרובית גם כובשים. קרובית גם שם כן כובשים. קרובית, כן, לא משפחת קרובים, חסה. זה לא אותה משפחה? זה אלים, אבל זה בכלל משפחת על אלים. משפחת אלימה. אלימה. טוב, בוא נמשיך את ההלכה. ולאו דווקא דבר שרגילים לעשות ממנו... ולאו דווקא דבר שרגילים לעשות ממנו כמו שימודי אסור, אלא כל דבר. כל דבר שהמלח מועיל לשנות טבעו להפיג חריפותו, כגון צנון ובצל ושום, וכיוצא מהדברים החריפים, שזה מועיל להפיג את החריפות שלו, על ידי המלח הצנון מפיג את החריפות, אז גם כן אסור למנוח ולהניח לפניו, אלא מטבל אחד אחד ואוכל מיד. כשהוא מטבל ואוכל, אז לא נראה שהוא... שהוא מה, גם כן נכנס לקטגוריה הזאת? רגילים לקבוש אותו? שהוא מה כן, נאמה. כן, היום עושים את הצלפת, האדום ודברים כאלה, עושים כמעט כל דבר היום. כל דבר שרגילים לקבוש אותו, אז אסור. להניח לפניו ולמלוח, אז שוב פעם, נראה ככובש כבשים. אבל אתה אומר חתיכה חתיכה מותר? חתיכה חתיכה. כלומר, להחזיק אותו ביד, לזרוק מלח ולהכניס לפה. כן, זה הבעיה. או לטבול אותו, יש כאלה שטובלים אותה ככה ואוכל. אפשר למות. למה? יש כאלה. טיפה. אני ראיתי, יש כאלה עושה ככה. אני רוצה לצרוק, תן לי כמו בפסח. כן, זה ארדישוק, אתם עושים ככה, ארדישוק. לימון זה הרבה מלח. לימון כן. לימון ומלח. למה? זה בתוך מים, זה לא מרוכז מלח. ככה שומר הוא מגיע יחסית קצת רטור ממנו. למה שמים מלח ולימון לשוק? להפיק את המרורות שלו? אפשר למות מזה, לא? אין לו מרורות. אין לו מרורות. טוב, הלכה עם גילה, הלכה עם דלת. כמו שתראות? נכון. סמיר... יאללה, כסייה. זה יקרה דניאל. בוא נראה, יש שמות המשיח, הרב. היום בחדשות אומר, הראו תמונות של סדאם חוסיין, דיבר לפני תקופת המלחמה כשיורה על ישראל. אז התחילו אנשים באינטרנט לכתוב מה זה, 39 טילים שנה אחרי זה, אבל לא הרג אפילו יהודי אחד, לכן כנראה שהם העם הנבחר, זה הערבים אומרים את זה. אנחנו העם הנבחר. מתי המודע? לא, יש... צריכים את הרשם שלהם. היו רואו הקלטות של מהישיבות של... גם הסיפור כבר? כן. הצינו את המודע. אין סיפור. זו הייתה תקופה שהייתה... סיפור יפה. איזה שריד? איזה שריד? איזה שריד? טוב, מה יש לו? טוב, הלאה, פה היינו. פה היינו גם להביא על השולחן כערי מלאן גרגרי רימונים שהם חמוצים ומניחים עליהם מלח למתקם מחמס אותם. צריכים לזהר שלא יעשו אוכל בשבת. ואף אגב דיינו עושים אלו כבשים, כבר כתבנו לכל דבר שהמלח מועיל לתקנו, אסור למלוח ולניח לפניו, אלא מטבל אחד אחד ואוכל מיד. והוא הדין אחר מי הוא אם יצא לקחת חתיכת רימון שיש בה כמה גרגרים ולניח עליה מלח ואוכלה כולה מיד, שרי ופשוט. רימון רימון. רימון לא כובשים. אחד. רימונים היה דיים. מתק אותם כמו שאתה בשר. מתק אותם, כל דבר הוא אמר. כל דבר שמועיל למתק אותו. לתקן. למתק את החריפות שלו, את החמיצות שלו, שלא יהיה חמוץ או חריף, אז זה אסור. אני תמיד הסוכר אצלכם קשר לפסח. ויש חי באותה רשת.
טהרות בשנה שנייה, אז במשנה כתב, בהלכה כ"ב, אין מליחה מועלת לבשר לפלוט דמו, אלא רק במלח. ומה שכתב בהלכות קטנות, פשוט הלקט להלכות קטנות, רבי יעקב חגיז, בעניין הסוכה היינו לעניין קורבן, אבל אין כוונתו לומר שימלח בו הבשר להפליט דם. ועיין באמרי אש ירווה דעה, מה שקראת אגר על חכם שהורה לבלוח בעליון שנקרא בג'ן חכמים צריף, וכתב שאין לבדות דבר מלבנו ואין לנו אלא מה שאמרה תורה במלח תמלח. וכן כתב השואל ומשיב, והכתב סופר, שמי שמורה שיכול לבלוח בסוכר הוא שותה וגס רוח. וכן כתב הדברי חיים, ועיין להגון ידי לעזר. על כן, אין לבלוח בשום דבר חוץ מן המלח. ומה שכתב בעיקרי הדת, למלוח בסוכר, אחר המחילה רבה טעותו, ואפילו בסוכר של מקומו. ועיין הרב הגאון רבי חיים פלאג'י, שהתיר בסוכר, ושוב הודה הרב ז"ל ולא בוש, כי טעותו זה. והביא דברי הרב חסד אברהם, שסתם הפתח בשאר מינים חוץ מן המלח, ואפילו בדיעבד אוסר גם את הכלים. אדם שמלח בשר עם סוכר, ובישל אחר כך את הבשר הזה, הבשר אוסר גם את הכלים, אפילו בדיעבד. אז לא הכשירו את הבשר בכלל. לא הכשירו אותו בכלל. הוא מביא כאן הוראה של הרב עיקרי הדת, שהתיר לבלוח בסוכר, הוא אומר זה טעות. ורבי חנין פלאג'י בהתחלה הסכים עם ההלכה הזאת, ושוב חזר לו. אז אם כן, סוכר, אין בו שום קשר לעיבוד או לכבישה. לכן לפזר סוכר על ירקות או על דברים כאלה, כמו סוכר, על בננות, יש כאלה אוהבים לפזר, או על רימונים, אם הרימון חמוץ ואתה רוצה לפזר עליו, על גרגירי רימון, סוכר, או לפזר סוכר על סלט פירות, או על תותים, בכל אופן אם היום אין בזה שום בעיה. אין בזה נראה כמעבד או נראה ככובש כבשים. נראה ככובש כבשים זה כשהדבר הזה רגילים לכבוש אותו, כמו מלפפון, או העגבניות הירוקות, כל הירקות האלו שרגילים לכבוש, ואתה תפזר מלח, אז אני רק אקובש כבוש. אני לא יכול להגיד שאני שם סוכר, שאני שם סוכר, אבל... אני שם סוכר, אבל הדברים שכן... שאני מהשאר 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 מהכנאה ככובש, שאני שם סוכר, אנשים לא יודעים שאני שם סוכר, אבל... כן, אבל כשהחכמים לא חששו משום הריחה, אין לנו מה לחשוש. כמו שהחכמים חששו, חששו. כשלא חששו, לא חששו. גם לא יכול לבזר, אבל יש מלא... רואים עוד רסם על... בסדר, אפילו שדקה מיומה. אבל שכובשים עליה, כובשים עם לימון, כובשים עם מים, כובשים עם מלח טוב. זה טעמים, זה טעמים. כובשים בקופסה. נראה ככובש כבשים, לאו דווקא ככובש ממש. לא, זה גם לא נראה. אבל כל דבר שהרגילות היא לכבוש אותו, למתק אותו. כן, אז בהתחלה אתה מפזר עליו. בהתחלה אתה מפזר עליו מלח. ואחר כך אתה תשחוט עליו גם כן לימון. זה שלב ב'. שלב א' זה מלח, אחר כך לימון. טוב, הלכת הצבב. חבוד, אבי שלמה. תצבב, אתה יודע שתצבב זה י' ו-ה', ו-ה' זה יקרא השכן. כל זה אינו? כל זה אינו אלא באחד המלח המועיל לאותו דבר הנמלח לשנות טבעו, אין להפיג מרירותו, אין להפיג חמיצותו, ולכן אף על פי שאין דרך לכבוש אותו דבר, אומרים לנו אסור למלוח ולהניע. אבל דבר שאין דרך לעשות ממנו כבשים, וגם אין המלח משנה טבעו, מותר למלוח ולהניח לפניו. ולכן? לכן, ביצים, מותר למלוח ולהניח לפניו. ושדה, ביצים, אין דרך לעשות מהן כבשים, וגם אין המלח משנה טבעם. למרן, מרן מפורש. כן. וכן אוהדים שחרו מאלף שבת לצבע. רגע, זה לגבי סלט ביצים. בן אדם שרוצה לחתוך סלט ביצים, לפזר עליהם פלפל שחור, מלח. אז זה מרן מפורש. מרן אומר, אבל ביצים מותר למולחן. למה? כיוון שאין דרך לעשות מהם כבשים, וגם אין המלח מועיל להם כל כך, מלח לא מועיל להם. אבל אומרים שעל ביצה אתה חייב למלח? שם? על ביצה. בלילה.
שלא יעבור עליו לילה. זה משהו אחר, זה העניין ש... לא, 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 סתם בצע, תעריית מלח. לא, אתם מנת ולא, כן, למה? לא, מנת ולא, כאילו זה חי או משהו, אני יודע, זה... לא, לא, אם יש לי ביצה כלופה במקרה, אני יכול לראות את המחר בוקר? לא יכול. לא, לא, פתאום. דבר רגיל, דבר רגיל. זה דמו בראשו, כבר אומר. ביצה כלופה. מי שאוכל ביצה, כלופה שעבר... ביצה רגילה, עכשיו הוא הוכין ביצה ורוצה לא... דבר בראשו. הוא לא חייב לשים מלח. יש כל אנשים שפשוט... אה, מונת מלח. מונת מלח, זה כנסים מלח. מונת מלח, ביצה לא יכולים לאכול כבלי זה. זה אולי בגלל שהוא לא רוצה לאכול את זה בלי מלח. לא, כאילו שכל ביצתך תקריא מלח. לא, אז אולי זה נבע. אולי זה נבע מזה שהם ראו שהם הולכים בביצה בלילה, ואז כבר אמרו נמלח מלכתחילה. מה צריך לעשות, מה לא? להפך, לא, זה לא מצד האמונות. בסוף מסכת אוריות, שמי שאוכל ביצה מגולגלת בלי מלח, זה סגולה לזיכרון. אז זה הדבר. מי שאוכל ביצה מגולגלת, הכוונה היא ביצה קשה. לא ביצה רכה ולא ביצה חביתה, ביצה שהיא קשה. לאכול אותה בלי מלח, זה סגולה לזיכרון. אני אגיד לך למה, אלה שאוכלים ביצה בלי מלח, מה אבא שלי אומר בתנא המחשבה? כי הביצה הזאת, אם לא היית... מה זה מפסיק? רק תשאיר קצת מלח, פסוק בטעם. לכן אני צריך להיות בשק ולהמליח. יאה! בואו, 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 רק שנזכור את זה. אם לא אתה עושה את זה, אני אהיה בחרצה, אני אהיה בחרצה. אתה תפוח. אתה תפוח בשר, אתה תפוח בשר. נשים לב את המחשבות שלו. לא יודע אם אנשים חשבו כל כך עמוק. כן, כן, כן. חשבו מהילד טעים. מה? אולי בתיבור ככה. כן, הביצה, אם אתה צ'ני, אולי אתה צ'ני. בשר של המליח. זה ככה ימוע. אבל תפילה, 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 על הטול. אין, זה לא סוף. זה בסדר, אבל הביצה לא יוצא תפילה אם שמים עליה. טוב. זה כן. עוצמות דעתה. תודה. וכן עודים נמשכו מהמשבות לתיין מלח ותפשיר, מותר לתיין המלח בפערה, אחר שנצנן מעט שאין היה צולט בו. ואז אין חשש בשיעור בזה, אפילו לדעת על מה זכרון לנו אותך. כתבנו להם. אמרנו, הבאנו למעלה הרי המחלוקת, האם מלח מתבשל או שמלח לא מתבשל. מרן כתב שמלח, כמו המסקנה, כמו על ישנבט על הגמרא, שמלח צריך בישול כמו בשר של שור. כן, אבל זה בזמנם. המלח בזמנם, שהיו מביאים אותו ממעמקי האדמה. היום בימינו המלח כבר מרושל, ככה שגם אם תשים אותו בכלי ראשון, אין בישול אחר בישול, וזה יבש. יבש, מלח. המלח הוא יבש. אחרי זה הוא... מלחלח כתוב. הוא נמס. אחרי זה הוא נמס במים. אחרי שהוא מגיע... אחרי שאתה עושה כמה פעמים ככה לסיר, שהוא הביא עדים, אז הוא מגיע לך. לא, אבל אם שם את האורס בפני... אחרי שהוא נופל בתוך התבשיל, אז הוא נמס. זה המגן אברהם כתב. ברגע שאתה שם אותו בתבשיל, מה הוא? יבש. הוא יבש. ואין בישול אחר בישול בדבר יבש, אז אפילו בכלי ראשון יהיה מותר להניח. לכן מה שהבן ישחק כותב כאן, שלהניח מלח בכלי ראשון אחרי שנצטנן מעט. למה הוא אומר אחרי שמצטנן מעט? בגלל שזה בזמנו המלח לא היה מבושל טוב. אז לכן יש בישול אחר בישול, אז בכלי ראשון אנחנו חוששים. אבל באמת, מעיקר הדין, להיום, הלכה למעשה להיום, שהמלח הוא כבר מבושל, וזה דבר יבש, זה לא הולך, אז יהיה מותר להניח, אפילו כשזה רותח, לא רק כשזה, לא כשנצטנן מעט. וגם זה צריך לחשש משום ככובש כבשים. גם שזה היה הפלטה? כן. בגלל שאין ככובש כבשים. בסיר, אין מי נראה ככובש. מי איך זה ככובש? למה? זה לא משובי. מי כובש את מה שאת האוכל שלך אתה כובש? תפוח חזרה ממושל, אתה כובש. אם אני אשים פון בסיר. מה? ממושל, מה שאת אם אני אשים פון בסיר, אני אגיד... מי אשים לך מלפון בסיר? מי אשים מלפון בסיר? אני אומר, אני אשים בשביל לאכול את המלפון. אני אשים לסיים במרק. כן, במרק. מרק, גם כן. חסה, מלפפונים בתוך מרק. עגבניות, הכל. כן, אבל אם זה מלפפונים... לא, אני... מה שאתה לא עושה? ספרדים עושים. מלפפונים וחסה. ראיתי הרבה דברים מוזרים. ראיתי גם אנשים ששמים עליי. אחד יפודי, נו. ראיתי הרבה דברים מוזרים בעולם. במדי. זה רק אחת. נה, ראיתי גם רקנתי. רק אחת אני רואה. אני אגיד שישית אחד. האם לפעמים? תהיה הגיל 61, הוא היה. ועד הכתב מבעיר, דשאר ומצים, ותפשיל למלוח או להניח לפניו,
היינו דווקא לאכול באותה סעודה, אבל לאכול לסעודה אחרת, אפילו שאוכלה בו ביום, אסור. כמו שכתבו רוב הפוסקים, תכנון המלאכה, אף על גב דערה ודערה במקיב הזה מיהו לדעת תורי זהב, בסוף סעיף קטן, אם יש איזה צד לומר, זה טוב לו שימלח עכשיו, ממה שימלח אחר כך, כמו שאתה, הוא קצת חם, מתקבל למלח תפה, אין לאסור, יורגן שם, אין לסמוך על זה, אלא לצורף גדול, כמו שכתב הדבר רבנו זמן, תכנון המלאכה. זאת אומרת, אם הוא רוצה להניח את הביצים לאחר זמן, ומאיזה ציבה, כאילו, מאיזה איסור? שיסיר עוד מה, מה לעניין? אסור לו למלח? סלט שלישי, שזה דמי הבוקר. מה הוא היה שימלח? לא, הוא מכין איזה סלט ל... מרן כתב, אסור למלוח בשר מבושל או ביצה מבושלת להניחה. זה מרן. שולחן ערוך בסעיף ה. אסור למלוח בשר מבושל או ביצה מבושלת להניחה. אז הוא כתב, מיד, אתה אמרת ולמעלה שבביצה אין בזה משום שככובש או כמעבד. זה סיבה אחרת. אז הוא אמר, מה שאמרנו לעיל שמותר בביצים, זה דווקא לצורך אותה סעודה. אבל למלוח את הבשר והביצה כדי להניח לאחר זמן, אז זה דומה לעיבוד וכבישה. והנה, דעת המגן אברהם והתז, שאפילו אם דעתו לאכול ביומו, אם הוא לצורך סעודה אחרת, יש להיזהר בזה. זאת אומרת, כל מה שהתירו זה רק לצורך אותה סעודה. אבל לצורך סעודה אחרת, אסור. למשל, אם אחרי הסעודה הראשונה הוא רוצה להכין לצורך הסעודה הבאה, אז יהיה אסור לעשות סלט ביצים. רק לצורך אותה סעודה מותר. אבל אם נשאר, אם נשאר, אתה יכול לשאיר את זה. נשאר, נשאר, אבל אני זוכר שאתה לא... אבל אסור את הכוונה. לא משום עיבוד וכבישה. אין כאן עיבוד. לא, כבוד אמר משום עיבוד וכבישה. דמה, דמה. דמה, אבל בלי קשר לדמה או לדמה. הוא מכין מהסעודה אחת, לחבר אותה בלי קשר לדמה או לדמה. מי אמר שאסור לזה? כן, מה הבעיה? אין בעיה. לא. מכין, יש מכין משבת לחול, מכין מסעודה ראשונה לשנייה? למה? מה האיסור בזה? כן? כן, בסדר. למה מותר לשטוף, בן אדם שרוצה, יש לו כלי שתייה, רוצה לשטוף כלי שתייה, כוסות? כל היום הוא... יש שכל היום, רגילים לשטוף. זה לא אומר, תשאיר את הכוסות מלוכלכים, כשתרצה לשטות, תשטוף לעצמך ושתשתה. אני עכשיו דוגמה, אחרי סעודה ראשונה, כן, אחרי החמין הכל זה פליקס, אני לוקח ירקות, חותך אותם לסעודה שלישית. אתה לא חותך אותם דק דק, לא חותך דק דק, לא חותך אותם פלחים גדולים שאין בזה משום טוחן, שאז אני אגיד שהמכלל תרת יהיו, כן, אין בעיה. בן אדם, איך, יש הרבה שבסעודה ראשונה, אחרי הסעודה שוטפים את הכלים, למה אתה שוטף? אולי בורחים. למה אתה שוטף? כן. מי שוטף את הכלים בסעודה ראשונה, ואם הוא סיים את הסעודה ב-12 בלילה והוא נעל את הדלת, הוא יודע שאף אחד לא יבוא. אולי יפתחו בהפתעה. לא, הוא לא פותח לאף אחד. אולי יבוא לו לאכול משהו קצת מהחמין. לא פותחים לאף אחד. טעימות, אולי. לא טעימות מהחמין אולי יבוא לו. אף אחד, הוא לא פותח לאף אחד. הוא עצמו, הוא עצמו. מה זה? מה קורה שלא טעימות? הוא עצמו, רוצה לי לעשות את זה. מה מהחמין? מה, אלו, לא, אמרנו באמת. מה, תפסיק זה היפה. שלום עדיין, שלום עדיין. אני באתי עכשיו שעולה את התקל, לא חושב. לא היינו בבית. היית בבית. לא. אנחנו ראינו. אני לא מבין. לא היית אתה? דיברתי בכלל. ההפך, איזה פחד שבשביל שאנחנו צללים לחת שם, עושים עם האצבע ועם המפתח, אני יודע מה עושים שם. לא, יש כאלה שאינם. הדלת הייתה פתוחה אצלו בבית. אבל זה רק את זה. הדלת האחורית. כמה משפחות משוגעות את זה. טוב, הלאה. רפאל, מחר, תקרא. פה מפעם פרשם פעם שחרו יושבים, ברגע שיושבים אסור לעמוד. עכשיו שלחו את השמן, מה עושים? מוכר חושך. זה הסיפור הכי מוכר במושב. ברגע שישבו, אסור לצעוק. לא תצעוק. יכולנו לצעוק. כן, תן לי לצעוק. לא היה פלאפונת, לא היה פלאפונת. טוב, הלאה, צריך את הזין. יפיים, מחר, צריך את הזין. למה דווקא אחד מהמלח המשנה שבע הדבר ותקנו ממרותו, או משנה מזוטו, ועשו. לא רגילים מתקנו לכל ההקשתות, למה זה? כי גם אז אני קצת משנה תרעוב את המה וכובש כבשים. ולכן כולים ועדשים שהתבשלו בקליפתן, אסור למנוע הרבה ביחד על הניחם לפנות. והמלח מוריד להרקח הקושי שיש בהם מצד קליפתן. גם זה דומה לכובש כבשים, לכן דמי למעמבד. אז כן, פה הראינו שדרכן המשך כולים שקוראים בקולים. כן. שרועי, כן, אומרים. שרועי.
כן, אסור להניח מלח בעת בישול, אסור להניח עליהם מלח בקערה להניח לפניהם. ולכן אוהדים בפרי שקוראים לוביה. לוביה אצלנו זה שואל. לא, לוביה זה ארוך. יש לוביה. שאות ירוקה ושאות לבנה. יש לוביה שיש רוביה, שיש לוביה שחורה. אין כאלה. זה הרוביה. יש רוביה ולוביה. לפשון, בעיראקית קוראים לזה לוביה. לכן הוא אומר בראש השנה, צריכים להגיד, שירבו זכיותינו ותלבבנו. בגלל שהם קוראים את זה לוביה, אז הם מתלבבנו, לפי דברי המגן אברהם, שצריכים להגיד בלשון המדינה. לא, אז הם קוראים לאלה התלמידים הירוקים לוביה. נכון. אני לא מכיר את זה בתלמידים, אני מכיר את זה ב... כן, אני מכיר את זה בזרעים. חייש שזה כבר מפורק. לא, לא, זהו, יש כאלה... חולטים את זה ואוכלים את זה עם סויה, עם דברים כאלה. טוב. מה אתה רוצה פה? שיש כיבוש אחר בישול גם? יענו, אתה כובש גם אחר בישול, זה נקרא... אני לא מושל, סתם ככה. לא, הוא דיבר גם על הפולים, שהוא כאילו שמה להם מלח, כאילו מרקח את הקליפה. אני אקרא לך את הלשון של מרן. מרן כתב, אין למלוח ביחד הרבה פולים ועדשים שנתבשלו בקליפתן. כי המליחה מועילה להם. אז זה כמו כבישה. אבל יכול להיות שזה תלוי מידת הבישול? רק המהרש"ם, בדעת תורה, הוא הסתפק על איזה קליפה מרן אמר. מרן אומר, אין למלוח ביחד הרבה פולים ועדשים שנתבשלו בקליפתן. על איזה קליפה הוא דיבר? הוא דיבר על הקליפה הגדולה? לא. או שהוא דיבר על הקליפה הקטנה. איזה קליפה הקטנה? מה? של הפול עצמו. של הפול עצמו. של הפול עצמו. מבשלים. יש כאלה שמבשלים את השועים. יש כאלה שמבשלים את השועית. זה הלוביה. יש כאלה שמבשלים את השועית. זה כמו השועית ירוקה. הלבנה. זה השועית. נכון. עכשיו, כשאני אומר לך שאסור למלוח, מה אסור למלוח? כשאתה בישלת את כל הקליפה, על זה אני אומר לך שאסור? הפנימית, אני חושב. או הפנימית. הפנימית הזאת קלה. אבל הפנימית פה בטוח מבושלת לגמרי. כשמה? על הפנימית קשה, זה אומר... אם כבר שטויה, זה מלח לא... יש כאלה שאוכלים ומשלים את האלה עם הקליפה בבחוץ. אבל יכול להיות שהקליפה פחות התרככה מאשר הפנימית. כן. שעוי. שעוי. טוב, צריך לדעת את המציאות. אם המלח מועיל להם באמת, אם זה מרכך אותם מהקליפה שלהם, או לא. הוא כותב כאן שהוא מרכך. אז אם המלח מועיל להם לרכך, אז באמת אסור. אבל לפי זה, אם הגרגירים הם כבר... מופרדים, הפרדת אותם מהקליפה הגדולה שלהם. ואז זה כמו גרגרים בעלמא, גרגרים בפני עצמם, שאז המלח, לא, אין דרך לכבוש אותם, באמת שכן דרך לכבוש אותם. כובשים את זה, לא? מה, שועית? לא עושים עם שועית. מה זה, לא? לא, מה זה כל הקופסאות ג'ימורים האלו של הזה? מושלים, מושלים. אה, זה לא מצד שימור. זה לא מצד... לא, זה לא בלפפו. זה לא החמצה. זה שימור לאורך זמן. תירס, תירס זה, נו? וזה, לא, נכון, נכון. חוסר. נראה, הבאת דוגמה יפה. אז לפי זה, אין כאן, המלח לא מועיל להם לרכך אותם מאיזה דבר, כי הם כבר רכים ועומדים, ואין דרך לכבוש אותם, ואז זה כמו כל ירק שאין דרכו לכבוש אותו, שמותר. בשונה מערבים. לדי נכד. אלפים. מזל טוב לברוך, על הולדת הנכד. אפרים. עוד ברוך בלב. אתה מחר? מחר? אני השנייה. מבינה מה שאתה ביאו? למה הודעתי לכם? שתתחיל את עצמך מחר. חבר, גילי, מצל. הנכד ה-26. מי יבוא? מחר 26 בקבוקה קולה. כל אחד המשתעמי, יש... היום גבר. היום כדאי כבר, נכון? איזה יופי, זה מה לי. אפילו בלועזי היה 26 יום, לא? בסדר. זה הראשון שלך, נכון? הבן, הבן. אתה לא בת. יש לו עדיין.
יש לו. יש לו. מה זה הייתה לו? הראשונה בתחילה. מה זה הייתה לו? לא הייתה לו, אז כבר שיש לו. זה בגלל שלא רצית להביא ככה, בני ותיקה. יש לו. חלו, נו, גילי, העושים. סלטה. סלטה. מתישועים וכיוצא, וחותכין אותם בחתיכות קטנות ונותנים עליהן מלח. אסור להמתין עליהן עד שיתקבלו טעם המלח. ויזיעו כדי לשים עליהן חומץ, אלא יזהר לשים עליהן חומץ תפש מיד, אחר הנתינה, נתינת המלח, ולא ישען אותם במלח. אז אדם שרוצה לעשות סלט, באמת רוצה לחתוך מלפפונים, מה הוא יעשה בשביל להינצל מהאיסור הזה שלא יהיה נראה כתובש כבשים? אז כשהוא חותך את המלפפונים לפני שהוא שם את המלח, או שם את המלח, מיד ישפוך שם שמן, חומץ, כל דבר אחר שהוא מועיל לבטל את הפעולה של המלח מהכבישה, אז באופן הזה יהיה מותר. כל הדברים האלה הולכים עם הכבישה. מה? שמן? מי שם שמן בכבישה? שמים שמן בכבישה? למעלה, שלא למנוע את האוויר. אוויר ואת העומש. אתה שם את מיד בזה? כן, למעלה, כן. אני לא מצלצל, אני יודע, מיד. לא מצלצלת, מיד כשאתה שם את המלח. לא, בגלל חופשים, חופשים, חופשים. שמן, חומץ, מלח. מה סדר הכבישה? הוא עושה את הכבישה. לא, השמן הוא אחרון. לא, אבל מה שמים? זיתים, מלח, זיתים, מלח, שמן. כל מיני... שם, בזיתים למעשה. כן. השמן הוא סוף. שמה, שמים שמן? כן, למעלה, זה שמנוע את ה... לא למעלה, מיד כשאתה שם מלח. לא, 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 לא. בסוף. בסוף? אבל מה שמים? מה שמים עוד כלום? זה מה שאומר לך, כשאתה שם את המלח, לפני שאתה נותן למלח לפעול את הפעולה שלו, אז אתה תשים שמן. זה מה שעושים בסלט. שמן, נכון? לא, אבל אם אני עכשיו שם פה שורה של זיתים, מועיל. שם עליה שורה של מלח, וזהו, אני לא רוצה עוד. שופך עליהם שמן, נגמר. אה, שמן כן, בסדר. נכון? לא, אבל זיתים זה לא דוגמה, כי אתה לא אוכל זיתים. למה אתה כובש? הוא כובש, זה לא מיד, זיתים לוקח לו זמן. לא, למה? זה דרך החלה של זיתים. אם שחור יסיים אותם 28 שעות, 48 שעות, אני יודע כמה. אה, הם צומקים כבר. לא, שמן שמן, יש גם שמן שמן? לא, שמן לא. שמן שמן מה על הזיתים? רק מלח. שתי אבקסטענים. אה? לא, עושים להם שמן אולי בשביל לתת להם הברקה. אה, כאילו אפשר פשוט לעשות את השמן לפני. נכון. כאילו למה מלח ומיד? בסלט יש עוד כולה, שחותכים שם מלפפונים ועגבניות, גם חותכים את זה דק, גם שמים שם ירקות שאין רגילים לכבוש אותם. כמו עגבניה. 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 גם אין דרך לכבוש. גם בפני עצמה כאלה כן, גם זה אבל... ירקות פתוחים אתה לא כובש אותם. אבל הם לא פתוחים אותם. זהו, אם אתה רוצה לכבוש, אתה כובש אותו... שלמותו, אבל כשהוא ככה, אז מעשה מוכיחים. למה? אני חושב שאתה כבר גדולים. אני חושב שאתה כבר גדולים. אני שמן ושם... או לימון ושם מלח. זה בסדר, נכון? בסדר. מתי אתה עושה את זה? בסעודה שלישית. תתקשר אלינו, טוב? סעיף. בסעודה שלישית, בוא, תמיד בסעודה שלישית, תמיד יש. תיזהר. סעיף יחד. נו. בסדר. נו. נדירת שתראות. אה? הסלט אשר עושים מקישואין, בכל ירק חי, אסור להניחם, בתוך... שלמית. בתוך חומץ חזק, כשיעור שייתן על האור וירתיח. תהיה וכבוש אפילו כשיעור זה עם החומץ חזק. כמו שכתב הגאון משפשת זהב זל בסימן של כ"א סעיף קטן ג' ואין בשולחן ערוך יורה דעה סימן קופי סעיף ב' ואין פריטו ושריח אמונים שם ואין בעי חיי יורה דעה סימן קפסומך ה' ומגן אברהם סימן תף ממזיין וחוקות הפסח שם ומה שכתב הרב אשל אברהם בסימן של כ"א ודעת המגן אברהם אין דבריו מוכרחים ואפילו לפי דבריו לא כאמר אלא דעת מגן אברהם אך לעניין דינה לא חזר מן דבריו שכתב משפשת זהב לאסור בפשיטות וזה ברור שאפילו בשיעור כזה, אפילו בשיעור קטן, אם אתה נותן את הירקות האלו בתוך החומץ, בשיעור זמן כזה, שאם היית שם אותם על האש והיה יכול לרתוח, כבר עשו משום כובש כבשים. אז מה? אז אם בהתחלת השמן או את הלימון, אל תעשה את זה מלח. כמו שהוא אמר בהתחלה, אנחנו כאן מדברים באופן שהוא לא עושה את זה. זה כמו שם הוא אמר לשים ישר את החומץ, כמו הוא אמר לא לשים את החומץ.
לשים, אבל גם לא לחכות עם זה. לא, כי שם הוא שם גם חומץ וגם מלח. כשחומץ ומלח ביחד, אז אחד מבטל את השני. אבל אם אתה שם רק חומץ, חומץ חזק, בוודאי שזה אסור. יש מלפפון בחומץ, יש מלפפון במלח. זה שני דברים. שני משתת חומץ. מה? שני משתת חומץ. של המלח יש גם חומץ. כן, שמים חומץ. כן, תקורא כל השם חומץ. אף פעם לא הבנתי את זה. טוב, בתפקיד מי? אה, להיתמר. לא בתפקיד ולא בטעם. אסור לעשות מלח מעורבים, משאב משקיעים מלח מעורבים. ולמה מבעיה עושה לתת לתוך דברים שדרכם לחופשה מתקיים? שיש בזה לטע דמעבד ולטע דמבשל, וכמו שכתבתי להם, אלא אפילו עושה מהם מלח לטבל בהם פתאום ולתת לצורך התבשיל, אסור לעשות הרבה בבת אחת לצורך טיפול שתי סעודות, אלא עושה מעט לצורך סעודה אחת בלבד. ואפילו לצורך סעודה אחת אינו רשאי לסמוך לסעודה, אבל לא מסעודה לסעודה. אז זה משנה במסכת שבת שלא עושים מהם מלח מרובים. למה? מרן אומר, מפני שנראה כאילו... אין עושים מי מלח הרבה ביחד לתת לתוך הכבשים משום דדמי לעיבוד. זה נראה כאילו אתה הולך לעבד עם המי מלח המרובים האלה. להכין סתם מים ומלח? לשים, כן, להכין כמות גדולה של מי מלח. זה נראה כאילו אתה הולך לעבד איתם. זה גזירה, זה גזירה, זה גזירה. המים עם המלח. זה הייתה הרגילות שלהם. זה היה הרגילות שלהם. גזירה שמי ילך לעבד. לא שכנראה מעבד אני במים עם המלח עצמם. ללך כאילו עם המים והמלח, ללך לעבד משהו. גזירה זה גזירה, זה יותר מדי. טיפס. יותר מדי. וכאן מחלוקת אחרונים, נכון יותר מדי קצת. אם באמת כוונתו לתת לתוך הכבשים, או לא, התוספת שבת כתב שדווקא אם באמת כוונתו לתת לתוך הכבשים. אבל אם אין כוונתו לתת לתוך הכבשים, אז היא נכנה, היא מותר. כי... אפילו מה יש לראות פה? אפילו הרבה, כן. אבל עלייה רבה אוסר. לכן משמע במאירי, שכל מה שהתירו זה רק אם זה מעט. אבל אם זה הרבה, אז אפילו שאין כוונתו לתת לתוך התבשיל, אסור. עם הלשון של מרן, אין עושים מי מלח הרבה ביחד לתת לתוך הכבשים. משום שזה דומה לעיבוד. מה שמע? שאם אני עושה מי מלח הרבה, אבל לא בשביל לתת לתוך הכבשים, אז אין מילת נראה פה. כן, אני עושה הרבה מי מלח בשביל לתת קצת לסלט הזה, קצת לסלט הזה, קצת לתבשיל הזה, לא בשביל לעשות מזה כבשים. מילת נראה פה נשמטת. למה נשמטת? אם אתה אומר, אם אדם לא הולך לעשות את זה, אז נשמטת. לא, לא, כתבנה תוספת שבת לעלייה רבה. תוספת שבת אומר שמותר. אבל עלייה רבה אומר שאסור, וכן אני לוקח משמע במאירי שאסור. סליחה האחרונה, אביאל, סליחה, סעיף כף. אסור לשתור שבת יין או שעה משקיעין תוך כלי שיש בו חומץ, כדי שגם זה יהיה חומץ אחר כך. להרי כובש כבשים מכך, ועוד, יש איסור אחר, להרי נמצא הכי לאכול. ולכן לא יש דרך מים המתולעים לתוך חבית של חומץ בשבת. ולא לצימוקים אשורים במים, לצורך גידול של דוחבים של חומץ בשבת. טוב, זה הלכה שלא כל כך מצויה לנו. מה שכן מצוי לנו, זה אדם שעשה כבשים אצלו בבית, והוא פתח את הצנצנת בשבת, תוציא מלפפון, טעם ממנה, חתך אותו, אכל חצי, ראה שהוא לא כל כך טוב, לא כבוש מספיק, רוצה להחזיר אותו בחזרה לתוך הצנצנת, כדי שיתווסף, יתווסף הכביש שבו. אז זהו, ודאי שעשו מה עשו. מי הוא כבוש? לא כבוש. אה. לא כבוש. אבל מה? אז אנחנו חוששים שיש לזה משום כביש שעה. אבל אם הוא היה כבוש כל צורתו... גם אכל גנדרסל לא מספיק. גם גנדרסל. אנחנו מחמירים, רן אומר שעשו. יש מישהו לאכל בישול. גם אם הוא מבושל כל גנדרסל. אבל אם הוא היה מבושל מספיק, ואתה רוצה להחזיר את המלפפון לצנצנת שלו, למים שלו, או את הכבושים אתה רוצה להחזיר בחזרה, פשוט שמותר, נכון. פשוט שמותר, ואין לזה משום שנראה כמעבד, נראה ככובש כבושים. ברוך ה' לעולם, ונדע מן הקשר.